בואו להתארגן איתי בזמן שאני מספרת לכם על גבר משמעותי בחיים שלי. אבא שלי הוא הסלע שלי, המדריך שלי והמלאך השומר שלי. במהלך הילדות וההתבגרות הוא לימד אותי לרכב על אופניים, טס איתי לטיול בת מצווה וצפה בי עושה איתן תאונה קשה. לא פספס שום טקס או הופעת ריקוד שלי, הוא לא ויתר לי, הוא דחף כשהיה צריך, כדי שגם אני כמוהו אשיג את מה שאני רוצה. כאילו, באמת מיום ליום אני מרגישה שאני נעשה דומה לו יותר ויותר. אני סומכת עליו מניסיון החיים שלו ומהעבודה הקשה שהוא עבר כדי להגיע לאן שהוא הגיע היום, והוא באמת לצידי בכל החלטה שאני מקבלת. וכתודה על כל הרגעים האלה, רציתי לתת לו משהו ממש מיוחד. ביקרתי באתר של אדיטה, ובחרתי לו צמיד עם הקדשה אישית, ואתן לא מבינות איך הוא התרגש לקבל אותו, ואיך אני עוד יותר התרגשתי לתת לו את זה. בא לי לשמור את הרגע הזה לנצח. אז באמת ככה, מי שמחפשת מתנה אישית ומשמעותית, ויותר מהכל ממש מרגשת, אני סופר ממליצה.